שלום וברכה, קוראים לי חנה. אמא שלי נפטרה מהמחלה החדשה, אחרי שהיא עברה הרבה צער וכאב, ושעברנו כולנו ביחד איתה. ובסוף היא נפטרה ונשארנו שלוש ילדות לבד בבית. היינו מאוד שמחים, הייתם יכולים לעזור לנו לעבור את התקופה הקשה, ושיהיה לנו כל מה שאנחנו צריכות, ובזכות זה שהקדוש ברוך הוא ישמח אתכם. ושלא תדעו צער, שיהיה לכם תמיד רק טוב ורק נחת ורק שמחות. תודה רבה.